איך זה נראה, יור. אבא, תשמע, אני מבקש. זה יום גיבוש שלנו. תנסה לעשות את המקסימום, אני יודע שאתה יכול, אני יודע שאתה תצליח. איתה אומר לי, נו אבא, אל תאכזב. התחילו לשכנע אותי. ואמרתי, יאללה, תמות נפשי עם פלישתים. מה שצריך לקרות קורה. עכשיו רק צעד אחד קדימה. יאללה אבא, זה כל הקטע זה להתגבר על הפחד. יו, יו, אני לא מסוגל. יו, איזה גובה, איזה גובה, יו. תגיד לי מה אתם מטומטמים. לאט לאט, תביא יד. אבא. יפה. אבא. תקשיב, זה לא יציב, אחי. לא, זה לא. זה לא יציב. עמוד. יופי, יופי. אחי, אחי, זה לא בשבילי, אחי. זה כן בשבילך, אבא, אני מאמין בך. זה לא יתפוס את שתינו, זה כבד. זה יתפוס את כולנו ביחד, אני מאמין בך, אבא. זה כבד, זה כבד. אבא, לאט לאט. לא, לא, לא אחורה. איתי. כבר הצלחת. איתי, כוס שלך, איתי. תמשיך, עוד צעד, יופי. הלאה. אלוהים, תעזור לי. אני לא פותח את העיניים, אחי, אני לא פותח את העיניים. אל תסתכל, אני מת, אני לא יכול, איתי, אני לא יכול. אל תסתכל, עוד שנייה הגעת אבל, אלוהים. תקשיב. יופי, יופי, יופי. ואמא שלי, הרסתם לי את כל השבוע, הרסתם לי, איתי. אני עוד שנייה בא אליך, אבא, בובו. גמרת אותי עם זה, שתדע, גמרת אותי. תראה איזה אקסטרים אתה עושה, כל הכבוד. אני לא עושה שום אקסטרים, אחי, אני לא עושה את הדברים האלה, אחי, אני לא עושה את זה. כל הכבוד, תמשיך ככה. אתה כן עושה את זה, כבר עברת חצי דרך. תקשיב, תיקח אותי מפה כבר, באמא שלך, נו, יאללה, איפה המדרגה? עוד ישר עם הרגל, יו. סיר! יאללה, עוד מדרגה אחת, יאללה. תחזיק אותי. יופי! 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 איזה יופי! יאללה, אבא, אתה קרוב אליי. שיר בחד, שיר, רגע, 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 שנייה, באמא שלך, שנייה. לנשום עמוק. להסתכל על איפה אתה נמצא ומה הצלחת. אני לא יכול להסתכל איפה, אני לא יכול להסתכל על איפה אני נמצא. אני לא, אם אני אפתח, אני אקי, אחי, אני מפחד מת. אני באמת מפחד, חבר'ה, אני מפחד רצח. חיבקתי את העמוד, תמותו כולכם, אני לא זז מהעמוד הזה. איתי. מה, אבא, מה? אני לא כיף לי, אני מפחד, אני לא מרגיש טוב, אני לא יודע איך הגעתי לפה, למקום הזה. אני לא יכול לפתוח את העיניים, כי אם אני אפתח את העיניים, אבא יקי, ואני לא עושה את זה. אני חוזר חזרה, ואני לא רוצה לדבר איתכם יותר. אני רוצה לחזור הביתה. מראש, לא הייתי צריך לעשות את זה. לא הייתי צריך להסכים לעבור את הדבר הזה. הלכתי שולל אחרי הילדים שלי. רציתי כבר ממש ממש להשיל מעליי את כל הדבר הזה מאחוריי, כאילו לא היה.